מה זה האישה? כמה במצב רוח של שדה. אני צריך לברוח מהבית כי היא רוצה להתחיל בכל המטלות. שיט, לא קבעתי תוכניות. מה עם ניקיונות? יש גם משקיות. אל תשכח להוריד את הזבל, יא זבל. יש גם קצת כביסות לנקות את הארונות. מה נראה לך שישי רגוע? יש לך מטלות גבר. מה עם ניקיונות? יש גם לעשות קניות. לך תמלא את הדלי ושפשף את החדר. מרגיש כמו גן חיות, איך אתה יכול לחיות בכל הבלגן הזה? אני רציתי רק על הספה לנוח איזה שישי בקטנה. אולי קפה ודי, לא יותר מדי, אבל קיבלתי איזה בוקר, איי איי איי, וואי. מה זה האישה? כמה במצב רוח של שדה. אני צריך לברוח מהבית כי היא רוצה להתחיל בכל המטלות. שיט, לא קבעתי תוכניות. מה עם ניקיונות? יש גם משקיות. אל תשכח להוריד את הזבל, יא זבל. יש גם קצת כביסות לנקות את הארונות. מה נראה לך שישי רגוע? יש לך מטלות גבר. מה עם ניקיונות? יש גם לעשות קניות. לך תמלא את הדלי ושפשף את החדר. מרגיש כמו גן חיות, איך אתה יכול לחיות בכל הבלגן הזה? אני רציתי רק על הספה לנוח איזה שישי בקטנה. אולי קפה ודי, לא יותר מדי, אבל קיבלתי איזה בוקר, איי איי איי, וואי. תגיד, המשפחה שלך באה? כן, צריך לנקות את כל הבית, כן, ואל תשכח לנקות את הסליית שיפה. אני לא יודעת מה אתה עושה שמה, אין. כולם תמיד אומרים לי שאני בסדר, אני הבחורה הכי טובה בעולם. אתה לא רואה בכלל על זה דבר נפלא, יש לך כאן. אני רציתי רק על הספה לנוח איזה שישי בקטנה. אולי קפה ודי, לא יותר מדי, אבל קיבלתי איזה בוקר, איי איי איי, וואי. טוב, אני קם. צודקת, עד המחלקה.